פאשן ישראל, הגעת היום על סט הצילומים, לפגוש את המעצבת, סמנות קלה וערב, וטורטל ארגיב כהן. היי, מה נשמע? שלום, מה שלומך? אני בסדר. טוב, בואי תספרי לנו, למה בכלל עיצוב? תשוקת ילדות, אהבה, משהו שאת מתחברת אליו, וזהו, זה המקום שלך שם. זאת אומרת, אין לך עוד שפה משותפת לדבר עם עוד משהו חוץ מעיצוב, בגדים ובדים. אז בעצם תראי, סמלות קלה זה קצת אחריות. מאוד כבדה, אני לא אספר לך את הלילות הראשונים בסמלות הראשונות, כן. אחריות מאוד כבדה, אבל עם סיפוק מאוד גדול. אז בעצם מגיעה אליך קלה, איך את בעצם עוברת איתה את התהליך עד המציאת הסמלה המתאימה לה, שגם תהיה נוחה מן הסתם, וגם תהיה עם שוס. אני אגלה לך סוד, אני באותו רגע שהיא נכנסת, אני יודעת כבר מה היא תלבש. אני פשוט רק, בוא נגיד ככה, מנסה להסביר לה בדרך הפשוטה שלה, מה הכי נכון בשבילה. זה מאוד מורכב. במה היא עובדת, מה היא אוהבת, מה היא חושבת, מה הקהל שלה באורחים שיהיה, איזה מין חתך היא הגיעה, דתי, חרדי, חילוני, כל מיני, את יודעת, שאלות פשוטות בסמולטוק של תחילת הרעיון שלי. אם אני אגיד לך שכבר בשלוש דקות הראשונות אני יודעת מה היא תלבש, אני יודעת, ואז אחר כך מפה אנחנו מתקדמים, הרבה יותר קל. אם את מגיעה לסיטואציה שקלה בעצם רוצה לבחור איזשהו משהו, ואת רואה את זה קצת שונה, איך את בעצם מביאה אותה לסיטואציה שהיא תאהב את מה שהיא לובשת, אבל עדיין זה יתאים לה. מאוד פשוט, אני נותנת לה ללבוש גם דגמים שהם לא סמלות קלה, בסדר? כי החנות לא יכולה להכיל את כל המגוון, ואני מראה לה שהמחשבה שלה היא שגויה, ואני מזיזה אותה למחשבה שלי, כשהלקוחה רואה מול העיניים שלה אחרי שהיא לובשת מה מתאים לה ומה לא מתאים לה, זה הרבה יותר קל מאשר להתחיל לבקש ממנה לדמיין. בואי נדבר קצת על טלומייד. אוי, אחד הדברים שאני הכי הרבה אוהבת, כי עוד אף פעם לא יצאה סמלה שעמדה על הקולב ולקוחה אחרת לבשה אותה וישבה עליה בול. זה כאילו כמו פיסול, כמו הדבקה, כמו, איך אני אסביר לך את זה? זה ממש להרכיב על אותה הקלה או הלקוחה עם בעל ערב את הדגם שהיא אוהבת בדיוק לנקודות חוזקה וחולשה שלה. איך היית מגדירה את הקלה הישראלית? או מתרגשת מדי, מרצה מדי, לא את עצמה, מחשבנת מדי, אבל בשביל זה יש לנו את הסמלה השלישית, שהיא כבר עושה רק מה שהיא רוצה. בואי דברי לנו קצת חלומות, ככה השראות, איזה מעצב הוא באמת מהווה השראה בשבילך? טוב, יש כמה שהם מורכבים, את יודעת, זה מורכב מכמה, זה לא שהם מורכבים. זה מורכב מוורסאצ'י, זה מורכב מדיור, זה מורכב משנל, זה מורכב מפה, ממעצבים פה בארץ, שאפילו לא יודעים את השמות שלהם, אבל את רואה את החיתוכים, את רואה את העבודות, את רואה את הגימורים שלהם, את רואה את הבדים ואת החומרים שהם משתמשים, ומשם את לוקחת השראה, מכולם אני לומדת, אין אחד מהמעצבים שאני יכולה להסתכל ולא להגיד, וואי, את זה אני קונה. טוב, תודה רבה שהזמנת אותנו, תודה רבה ממש, ושיהיה לך המון בהצלחה. לכם, תודה רבה.